לשמור על הבית הזה ככה? או שנייה. חבר'ה, צריכה להתקלח אחרי שעשיתי את הדברים שלי. אני עושה את זה כי כאילו מה אנשים צריכים לעשות? אוקיי, אתם אפילו לא ראיתם, אין לי גוף, אני רוח רפאים, אין לי גוף, אני רוח, אוי, הוא מוותר. לא, אני אוהבת אותו. על מה אני בוכה? הוא לא חבר שלי או משהו כזה. אז זה כל הבלגן הזה פה. הנה, ניאנקט תצטרף לפה. ניאנקט זה ליטרלי ניאנקט. יש ניאנקט. יאללה, המשחק הזה צריך להיות משעמם. בואו נעבור למשחק הבא. משחק אחרון, סתם, לא. עבדתי עליכם. אוקיי, מקווה שנהנתם, ויאללה, ביי!